אחים יקרים, כל אחד ואחד מאיתנו ילמד לעצמו. כשאנחנו נלך על דרך המלך, מתי זה יהיה על דרך המלך? כשאנחנו נשתדל לראות את המלך. ולדעת שאימו אנוכי בצרה, השם ימצא איתך גם שלום שדך. השם ימצא איתך גם בנפילה. גם כשנפלת, הוא אומר, שים ראש עליי. שים ראש על אבא לי, תרגע, תרגע, יבנה. שים ראש על אבא לי. כי איש אשר ימות תנחמנו, כן אנוכי נחמכם, אמר הקדוש ברוך הוא. אני איתך. אתם יודעים איזה מילים? מי שקורא לפעמים מילים בנביא? אני יודע איך אפשר לא לפקוד, להתרסק על המילים האלה. כי איש אשר ימות תנחמנו, כן אנוכי נחמכם, נאום השם. אתם שומעים איזה מילים? ראיתם איך אימא, לא, נשמה, כפרה עליכם, תרגע, ככה הקדוש ברוך הוא אומר. ושפכתי בעת ההיא על ירושלים רוח חן ותחנונים. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו רק טוב. אל תיקחו את הטוב. אנחנו בוחרים משום מה הרבה פעמים בגלל היצר הרע הזה. הפרעה הזה. חפש את הרע, חפש את הטוב. תמצא אותו, הוא נמצא. הוא איתך ואצלך. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו. אך, שנזכה באמת ככה להתחזק בתורה. מיראת שמיים באהבת השם. לא להתייאש, לא להתייאש. להישאר חזקים. להישאר חזקים עם ביטחון מלא וגמור בשם יתברך. איך אמר אותו אחד לקדוש ברוך הוא שם, תעשה לי מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה תעשה לי, אני לא אעזוב אותך. חבל לך על הזמן. תעשה מה שאתה רוצה, תפיל, אני איתך. לא נעזוב אותך, אבא. כל הכוח.